טוב חבר'ה, ברוכים הבאים לסרטון, עכשיו אני מציל פה את אריאל. לא מציל את אריאל, הרגו את שנינו, כי אריאל הוא נוב. מה קורה אריאל? מה נשמע? אז הצלחתי להפעיל את המשחק, והרגו אותי עוד פעם. יש פה חבורה של קמפרים על הגג. בכל מקרה, אני משחק תוך כדי שאני אדבר איתכם. אני ואריאל באמצע המשחק, כי קשה קצת, אני לא אפילו, לא יכול למצוא אפילו זמן להכין סרטון כמו שצריך. אז וואי וואי, זה קשה. אפילו לחשוב על מה שאתה אומר קשה לך. כן, יש כמו CPU usage של המוח, אז במשחקים זה פשוט ברמה מטורפת. זה מתחלק, אתה מבין? זה לא מתחלק, זהו. המשחק לוקח 90% מה-CPU usage של המוח שלך. במקרים מסוימים זה אפילו יותר מזה. בכל מקרה, Battlefield 4, כמו שאתם רואים עכשיו ברקע, אנחנו משחקים, הצלחתי להפעיל, יש לי frame rate די נחמד. ואנחנו משחקים פה עם אריאל בדומיניישן, שזה כמו TDM עם קונקווסט משולב. וכן, האמת שאני די טוב בזה, בצורה מפתיעה. שום שאתה אמרת שאתה נוב שני. מה אתה? איזה שקרן! אתה אמרת את זה, זה מוקלט. לא, איזה שקרן, אני פרו. עכשיו, בואו ניגע בדברים שחשובים כרגע, אוקיי? Battlefield 4. אתה יודע שאתה יכול לפתוח מכולות ולסגור אותן? Not care. עכשיו, וואו, יש פה מלא, איזה יפה זה, יש כאילו חלקים מהבניינים שפרקו, יש פה חלקים שלהם על הרצפה. כן, אז חכה, כי באמצע המשחק הולך ליפול בניין שלם. לא, אבל זה בקונקווסט הגדול, הבנתי, לא? זה לא בדומיניישן. האמת שיכול להיות, כי זה, בעיקרון זה אותו מפה, אני לא יודע, פשוט, יכול להיות שתראה את זה ברקע וזה לא באמת ייפול עליך, זה, אבל יש מצב. מגניב. בכל מקרה, בוא נדבר קצת על איך המשחק נראה, כאילו מה אתה חושב על הגרפיקה שלו, לגבי איך שהוא רץ, FPSים, כל זה. לי זה רץ סבבה לגמרי, כאילו, יש אנשים שאומרים שראיתי בפורומים שיש להם בעיות FPS, אני לא חוויתי שום דבר. אלה שמשתמשים בכרטיסי מסך של NVIDIA, GeForce Series וכל זה, האמת שראיתי שלכולם פשוט יש בעיות. רוב הבעיות שראיתי באינטרנט בעניין גרפיקה, זה אנשים שיש להם כרטיסים של NVIDIA, GeForce. אצלי המשחק עובד סבבה לגמרי, מריץ חלק. כן, גם אני, האמת, אני רץ עם רדיון 7850, משחק על מדיום תוך כדי הקלטה, ואני רץ פה על 60 FPS, בובה. בובה, זהו, גם אני עם רדיון, אני עם 7970 וזה עובד מול... אין לאף אחד מאיתנו NVIDIA, GeForce כדי לאשר את העניין, אבל מאמין שזה נכון, כי זה מופיע הרבה... כן, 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 גם בפורומים זה מה שראיתי. אז... המשחק נראה טוב יחסית, זאת אומרת, אני לא חושב שהשיפור הגרפי הוא כזה מורגש. אני, כמו שאני רואה את זה עכשיו, זה נראה כמו Battlefield 3. זאת אומרת, יותר שיפור באינטרפייס, אני שם לב, אתה יודע? באינטרפייס? כן. אני חושב שהחידוש הכי גדול במשחק הזה זה הגיימפלי עצמו, המכניקות של המשחק. אתה מבין על מה אני מדבר כאילו? מבין על מה אתה מדבר. זאת אומרת, הדבר הכי מורגש שהרגשתי כשנכנסתי למשחק זה קודם כל המנגנוני תנועה. שהם... אוי שיט, אני מת. האמת שאתה מדבר על מנגנון תנועה, הפיזיקה בבטלפילד 3 הייתה מצחיקה, כי אני זוכר קטעים שנניח בן אדם נופל מבניין, ואתה רואה אותו כאילו עם הרגליים בגב, יד אחת תופסת למטה ויד למעלה... כן, זה משהו שאני מכיר, או נגמר. כן. היה משחק טוב. אז נכון, האמת שפה עדיין לא נתקלתי בבאג אחד אפילו, זה יפה מאוד, חוץ מהבאג הזה שהיה לי בהתחלה שלא הצלחתי לפתוח את המשחק, אבל התגברתי על זה. דרך אגב, למי מכם שיש את הבעיה הזאת, הפתרון הוא לעדכן את הסרוויס פאק של Windows. ככה שזה מה שצריך לעשות, אתם צריכים לעבור לסרוויס פאק 1 ל-Windows 7, והמשחק ירוץ לכם חלק. אז כן, תוך כדי שאנחנו מחכים, נראה לי שכדאי לדבר על המנגנון תנועה, כי זה באמת חידוש מטורף שיש במשחק הזה. הדבר הכי חשוב שמרגישים אותו זה כשמתחילים לרוץ, אז זה לא ריצה אוטומטית, זה מין נכנס למין... האצה כזאת, ואז נכנסים למצב של ריצה. שזה מאוד מגניב, כי מי שיודע להשתמש, מי שידע יותר נכון להשתמש בזה נכון, יוכל להשתמש בריצה הזאת, לרוץ בעצם במקומות מאוד סגורים, ולנווט ממש טוב, כי המשחק הזה נראה לי הרבה יותר יהיה קשור לתנועה. זאת אומרת, השחקנים שידעו לנוע טוב בשטח, הם אלו שיהיו השחקנים היותר טובים, ולאו דווקא אלה שמכוונים, כי העניין של לכוון במשחק הזה הוא מאוד פשוט. אפשר אשכרה לתת ברסטים מטורפים למרחק, לפחות עם הכלי שאני השתמשתי בו, שזה AK-12? כן, AK-12. AK-12 זה הנשק היחיד שאני יכול להשתמש בו כרגע, והוא
OP כאילו בקטע מפחיד. זאת אומרת, יש הרבה נשקים. רגע, שאלה, כשאתה מדבר על הריצה, אתה מתכוון שהשתנו משהו? אני האמת, אני משחק יותר Call of Duty, ובבטלפילד 3 אני זוכר שהעניין מסוים עם הריצה שלי, כשאתה כאילו מכוון את הריצה שלך עם העכבר, ולא עם ה-AD, ואני חושב שזה סודר פה, אני אבדוק את זה עכשיו, אני אגיד לך... לא, בבטלפילד 3 גם סדרו את זה. כן, סודר. אוקיי. כי אני פשוט לא שחקתי בבטלפילד 3 הרבה זמן, אז כן. אוי, הרמתי נשק מהרצפה איזשהו. איזה מגניב זה? מה זה נשק הזה? איפה אתה? וואו, מה זה מגניב? לא יודע, זה הרים לי איזה נשק, כאילו, על הגשר, אתה מכיר את זה? לא יודע. אין לי מושג. כאילו יש נשקים מפוזרים במפה הזאת. וואו, אחי. תראה לי, תראה לי. קיבלתי שוטגן עם רימונים, משהו, לא יודע, משהו פסיכודלי. אחרי זה מה שדיברתי עליו, אני חושב. זה נראה לי מה זה אופי, אחי, זה יורד טילים, תראה כאילו. לי, תראה לי, תראה לי, איפה זה? איפה אתה? אחוריך. זה הנשק. יש פה מישהו, אבל חכה. לא, לא, זה לא פה, סליחה. זה בכיוון A. יכול להיות גם בגג, יכול להיות גם בגג. כן, זהו, זה בגג. כל הבניין הזה זה... וואי, זה OP בקטע פסיכי. הלך הנשק. זה מה שדיברתי עליו, תקשיב. קח רגע את הקיט של הסופורט, אוקיי? אוקיי. ותעביר למספר 3, תגיד לי אם זה זה. מה זה מספר 3? 3 במקלדת, אתה יודע. נראה לי זה גאדג'ט 1. מספר 3. זה? זה, אוקיי, זה מטול רימונים, כאילו. לא, זה לא זה. תנסה אותו רגע בעבר. אחי, זה חרה של... חרה בלבן, כאילו. כן, תראה למרחק. זה לא פוגע בזיים בין. תראה למרחק ותראה איזה שימושי זה. טוב, אני שונא את הסופורט כבר מעכשיו, חבר'ה. כל מי שרוצה... אני ממש אוהב אותו, חברים. כל מי שרוצה לשאול את עצמו... כן, כי אתה בדואי, אחי, ואתה אוהב לשחק אותו מטרק. גם באיירסופט, דרך אגב, מישהו שואל את עצמו, הבן אדם פסיכופת באוטומטים. אז אני חושב שכדאי שנחזור לדבר על המנגנוני התנועה. כשזזים, אז מי שיודע לזוז באמת יכול לשלוט במשחק הזה, כי יש מקומות עם אזורים מאוד מאוד צפופים, שמי שיודע, נגיד, לעשות טאפ עם השיפט, זאת אומרת, לא ללחוץ שיפט רצוף אף פעם, אלא לעשות מה שאני עושה עכשיו, שזה בעצם ללחוץ טאפים רצופים. כל פעם לחיצה על השיפט, זה יגרום לכם לרוץ מהר, אבל לא מהר בקטע של הנשק שלכם יורד לרצפה, זאת אומרת, אתם לא מאבדים aim יותר מדי, ולוקח לכם פחות זמן להיכנס בכוונת. זה הספורט? כן. כן. טוב, אני... תחפה אחורה, אני אחפה לפה. הרגו אותי. הוא ברח, שמאלה. לא, הורדתי אותו ויש עוד אחד. לא, הורדת את מי שלא הרג אותי אז, וזה לא עוזר לי. אוקיי. אחורה, כן. אני חובר אליך. אתה מת? אוקיי. אז אני... או, פאק. אני שונא שיורים עליי מהצד. כן, דיברת על העניין של הדאבל טאפים. כן, אז אם אתה עושה דאבל... לא דאבל טאפ, או... לא דאבל טאפים. רפטיטיב טאפ, כאילו חוזר על עצמו. אם אתה לוחץ טאפים רצוף, אז זה נותן לך לרוץ מהר יחסית, אבל עדיין לא לאבד בעצם מהירות בכניסה בין כוונות. שנקרא ריצה קלה. כן, זה סוג של ריצה קלה, אפשר להגיד את זה. הרגו אותי עוד פעם. וואי, אני שונא את הגג הזה, הם צריכים לבטל את האפשרות לעלות לגג. נצחק במפה הגדולה, אם אתה מוצא בן אדם אחד על מה שנקרא גראונד זירו, בוא נגיד זה נדיר, הרוב בוא נמצאים על גגות, במיוחד במפה הגדולה. וואו, זה קשה. נגיד לך מה, הפאטרן של הריסוס של הספרי פה הוא ממש קל לשליטה, זאת אומרת, אין מה להשוות בין זה לבין בטלפילד 3. בטלפילד 3 זה כל כך, זה הרבה יותר קשה לשלוט בנשק. פה אתה יכול לרסס למרחקים פסיכודליים ועדיין אתה תפגע. ואתה תפגע גם די טוב, זאת אומרת, המשחק הוא כן הרבה יותר ידידותי לשחקנים חדשים, זאת אומרת, מי שלא שיחק בחיים משחקי יריות, יהיה לו הרבה יותר נוח לשחק פה. בוא נגיד את זה ככה. אגב, שמתי לב, בתור אחד שאוהב לשחק בדואי סטייל, אם לא דיברנו על פיזיקה ומכניקה. אוקיי. שמתי לב שהמון המון המון אובייקטים פה יכולים להרס, ואני זוכר שאמרו את זה גם על בטלפילד 3 לפני שהוא יצא. כן, שיפרו פה את המנוע הרס. אחי, הכל כל המפה הרוסה, כאילו, אני מסתכל על זה עכשיו. כן, אני זוכר שאמרו את זה המון על בטלפילד 3 לפני שהוא יצא. עכשיו זה המון המון, כאילו. מי ששחק בטלפילד 3 ישים לב להבדל. וגם בבטלפילד 3 הרס היה בסדר גמור. זאת אומרת שאם אתם תשימו לב להרס בבטלפילד 4, זה אומר משהו. נכון, אתה צודק. דרך אגב, אנחנו משחקים כאילו במפה שהיא עוד יחסית אורבן, שזה... בוא נגיד ככה, זה הרבה יותר... שנייה, מוזר לי.
משהו פה, לא משנה. זה הרבה יותר קשה לשחק במפת אורבן מבחינת דיסטרקשן. למה? כי בדרך כלל המפות האלה יש בהם מעט מאוד דיסטרקשן. מה שאני רואה פה זה שפשוט המפה הרוסה לחלוטין. זאת אומרת, אין פה שום דבר שנראה בנוי. אתם יודעים, במטרו אתם יכולים לשחק שעה במפה, והמפה תראה אותו דבר. יש מקומות מסוימים שתמיד יראו אותו דבר, כן. פה כמעט הכל, נניח אתה יורה על קיר, אז הוא יקבל חורים שלא ירדו ממנו, למשל, כאילו יש שטויות כאלה. פה אין את זה, אתה צודק, כאילו זה, הכל, אתה מסתכל מסביב, והמקום נראה כאילו יש פה פאקינג מלחמה, כאילו. זה משהו ממש מגניב. כן, האווירה זה משהו שחסר. כן. וואי, אני משתפר במשחק הזה בצורה מהירה ביותר. אני ממש לא. בסדר, כי אתה בדוי סטייל, אחי, וזה לא משחק שבנוי לבדוי סטייל. כן, הרגע הצלתי אותך ממוות, מה תגיד? לא, זה שאתה הצלת אותי ממוות לא משנה את העבודה שאתה בדוי, זה אתה בדוי שמציל ממוות. זה משהו אחר. אוקיי. אז... וואי, פאק, שנייה, יקפו אותי. ולא הצלת אותי, הרגו גם אותך. וואי, איך יש לו ריפלקס? עם איזה מנשק הוא משחק? מוזר. טוב, בוא אני אשחק קצת בריקון, נראה איך זה מרגיש. בוא אני אשחק אינג'ניר. איך, הבולט אקשן פה מסריח בקטע רקוב כאילו, ביותר. פגעתי במישהו ו... מי שלא מב... צ'סט היט, פגעתי לו צ'סט היט וזה לא עושה שום דבר. זה פשוט לא מזיז לאף אחד. והרגו אותי מקילומטר. אני חושב שה... הרובי צלפים פה קיבלו נרף מטורף, כמה שהצלחתי להבין מהרגע הזה. אני חושב שזה פשוט הרובי צלפים הספציפי הזה, כי אתה יודע, מן הסתם רמה אחד לא יתחיל עם... נכון, אתה צודק, אבל את עדיין, זה, את כאילו... את זה לא נוכל לדעת עכשיו, מוני. אני אהבתי שהרובי צלפים יכול לתת לפחות one damage, כאילו one hit kill לחזה. הנה, עכשיו מישהו בא, דפק לי לתוך החזה ולא הרג אותי שנייה. האמת ש... ממטר כאילו, אתה נכון. תראה, האמת ש... אני חושב שגם רואים את זה בסרטון שצילמתי בשבילך, אתה שלב עד לך המשחק, רואים שאני יורה כמה פעמים עם הרובי צלפים בצ'סט, והוא מת אני. וואלה, אתה יודע מה? לא יודע. אוקיי, יכול להיות שזה פשוט לא עקבי, פשוט זה העניין. שזה מוקדם מדי לשים לב את זה. כן, אתה צודק. יכול להיות, תשמע, זה גם בטח. בסופו של דבר אתה יכול להבין את הדברים האלה, דברים של אופטימיזציה של נשקים ואתה יודע... ערכים של כמה כל נשק מוריד ומה מהירות ירי וכו' וכו', זה משהו שאפשר לשנות אותו בקלות אפילו, אני חושב. דרך אגב, אחת המטרות של הבטא זה לא רק לתקן באגים וכל מיני שטויות, אני מזכיר לכם, Battlefield 3 היה סיפור גדול מאוד בהתחלה עם המשינגן הזה, הלייט משינגן, M משהו. לא, זה לא היה הלייט משינגן, זה היה M26 מס. שהיה באג שאתה יורה מקילומטר ואתה עושה 2000 דמג' שזה הורג במכה כאילו. סליחה, לא, אני מתכוון לבטלפילד בד קומפני 2 שאני לא יודע אם שיחקת. שיחקתי. אז יש את הלייט משינגן הזה שמתחיל בהם, אני לא יודע בדיוק את השם, יש להם 240 אולי משהו כזה. M240B אולי או M249. M240B, הוא היה פשוט אוברפאוורד בטירוף, כולם היו משחקים איתו, כולם, בלי יוצא מן הכלל, פשוט כולם היו לוקחים אותו. וזה היה אוברפאוורד בטירוף, וזה סודר אחרי הבטא, זה אחד הדברים, הבטא זה לאו דווקא תמיד לתקן באגים כאילו שטויות כאלה. גם ליצור איזון מבחינת... וואי, הסתקתי מטול רימונים, זה נראה מגניב. כאילו מטול רימונים אוטומטי כזה. אני משחק יותר מדי ועדיין לא קיבלתי כלום, זה אומר עליי משהו. לא קיבלתי, כאילו פתחתי. חשבתי את שימט, אוקיי. הרמתי את זה מהרצפה. יש במפה, אם אתה מסתכל במינימאפ, אתה יכול לראות... זה היה מהיר מדי. כן, תשמע, זה דומיניישן, זה אפשר להבין את זה, זה 300 טיקטים אחי ותשע דקות לקח לזה להיגמר, אז בוא נגיד, המשחק זורם מאוד מהר והמשחקים עוברים מהר יחסית, זאת אומרת, אם אתה משחק TDM, אתם יודעים, במפות האלה בבטלפילד 3, אז זה משהו אחר לגמרי, זה תוך כמה דקות זה נגמר, 300 טיקטים, תוך כמה שעות זה נגמר, אתה נכון. לא שעות, הגזמתי, אבל... קיצור, זה יותר ארוך, פה זה ממש טס, כאילו, אני מרגיש שאני משחק ממש מהר, ואתם רואים כבר את השוואה בין הסקורים 14-14 לי, 9-16 לאריאל. זה בגלל ש... כן. וואו, לא יודע כבר, אני לא יודע מה להגיד. כן, בסדר, לא צריך להגיד שום דבר. אז כן, כאילו, בעיקרון, אני משחק במשחק בקושי שעה, ואפשר להגיד שאני נהנה, ב-100%, זאת אומרת, אני מרוצה כרגע מהבטא, אפילו שה... היה לי רייג' מטורף בהתחלה כשלא הצלחתי להיכנס לבכלל למשחק, אבל התגברנו על זה.
וזהו, כאילו בגדול אני חושב שהם עשו עבודה ממש טובה לגבי המהירות של המשחקיות והשיפור של המנגנוני תנועה, שעכשיו זה הרבה יותר מהיר מצד אחד, אבל מצד שני זה לא קוד סטייל, שפשוט run and gun כזה, זה יותר... יש פה מקום, קטע פרג כזה, אין ריקויל, פשוט אין ריקויל, לא משנה באיזה שאתה משתמש, אין ריקויל. כן. אוקיי, פה שילבו את זה ממש יפה. אין צורך באיזשהו סקיל או משהו. אבל יש פה את האלמנטים של ההרס, את הפיזיקה הזה. הנה בוא נראה, אני מרים נשק, וואו, הרמתי ברט. אחי, הרמתי פאקינג, נראה לי שזה ברט. איפה? שיט, הרגו אותי, לא מאמין, אחי, הפלתי את הברט. אלוהים, אלוהים יסלח לי, טוב, בסדר, יהיה לי מספיק פעם לשחק עם הברט עוד. אז... והרגו אותי עוד פעם, וואו. אז... מה שכן, אני לא מבין למה עשו את הקטע הזה בדומיניישן, שיש במפה, אם תסתכל במינימאפ, אתה תראה לפעמים מין אייקון כזה של אקדח. זה אומר שבאותו מקום יש איזשהו נשק... כן, שמתי לב לזה ולא ידעתי מה זה. שאתה יכול להרים. וזה נשק מיוחד כנראה, שאתה לא יכול להשיג אותו בשום דרך אחרת, אני משער. או שזה פשוט מאפשר לך להחליף קיט, כאילו סוג של להחליף קיט, כאילו באמצע המשחק, תוך כדי on the run, מה שנקרא. כאילו כשאתה לוקח בעצם את הנשק מסוים, אתה מקבל גם את הגאדג'טים שלו, שנניח אתה מחיק לעשות, ואתה לוקח. הלו, זה בקומה למעלה בעצם. זה מעניין, מעניין אותי אם זה יהיה כך, אם נניח תתחיל כעסולט ותיקח רובץ עליכם על הרצפה, אם תקבל את הגאדג'טים של הריקון. בוא נראה, הנה מצאתי עוד נשק. הנה, המטול רימונים הזה עוד פעם. דרך אגב, מי שרוצה לקחת את זה, זה לוקחים את זה ב-R, כמו במוד סקוונג'ר בבטלפילד 3. לוחצים R רצוף, וזה לוקח לכם את הנשק, לוקח את הנשק של הרצפה. אז... וואי, זה ממש חלש, כאילו, זה מאפן ביותר. זה גם לא אוטומטי או משהו, זה גרוע. בוא נגיד שמי שמתחיל, זאת אומרת, מישהו שרק נכנס למשחק בפעם הראשונה, יכול בקלות לעלות רמות, כי ה-AK-12, שמתחילים איתו בתור הסולט. אני אקח אותו, נראה במה מדובר. הוא נשק ממש טוב, הוא OP, כאילו בקטע פסיכי, קל מאוד לשחק איתו. זה הורדתי מישהו, זה ממש כיף, כי אתה מרגיש כמו פאקינג רמבו. כן, משהו מאוד נעלם במשחק הזה, זה... הם הקליטו מחדש את הסאונדים של העיריות, אוקיי? זה לגיטימי למשחק חדש, אבל הם עשו את זה כל כך טוב. ויש גם את העניין של הכוונת, לא יודע אם מישהו שם לב, אבל בבטלפילד 3, נניח היית משחק עם רדות, זה היה נראה מרוח כזה, זה היה נראה לא אמיתי. כן, אני מבין על מה אתה מדבר, צודק. עכשיו, עוד דבר שמגנים שיש פה, הוסיפו פה פיצ'ר קטן כזה, להדליק ולכבות אביזר, למשל, אם יש לך כוונת רדות, אתה יכול ללחוץ T, לייזר, סליחה, אתה יכול ללחוץ T ולכבות אותו. או אם יש לך מכפל, אתה יכול ללחוץ T ולהפעיל אותו, T מכפל כדי... מכפל למי שלא יודע, זה מגדיל, זה כמו הופך את הכוונת רדות שלכם כן, ל... כן, זה בנוי על כוונות השלכה, ובעצם שמים אותו לפני הכוונת בשביל שזה יגדיל, בעצם שתהיו בטווח רחוק יותר. תשמע, אתה יודע מה, אני אוהב גם שהתנועות נראות מאוד יפות, זאת אומרת, אם מזיזים את הנשק מצד לצד או תוך כדי ריצה, אז הדמות זזה בהתאם למצב שאתם, כאילו, אם אתם קופצים, אז זה לא פשוט נחיתה כזאת מכנית כמו... כן, אתם יכולים לכוון את עצמכם בזמן קפיצה. כן, והנחיתה גם היא ממש יפה, לא יודע להסביר את זה, אני אוהב את... דרך אגב, שמת לב שאם אתה מסמן מישהו בקיו, זה מצביע לך עליו? באמת? לא עשיתי את זה אפילו פעם אחת, שכחתי את זה, אתה יודע? בסדר. או, כמה זמן לא עשיתי קיו בבטלפילד, כאילו אם אתה פשוט... אני עושה את זה כל הזמן, כי אני בדרך כלל לא הורג. אני פשוט מסמן והם הורגים בשבילי, אני פשוט בדואי סטייל, אתה מבין. לא, אבל... וואו, אתה יודע, כשאני חושב על זה באמת, בגלל שאני כל הזמן, הרי כשבבטלפילד 3 אני רגיל לשחק רק בשביל לצלם למשחק, אני לא רגיל לשחק קונצטי, בדיוק, אז אני לא משקיע כל כך בללחוץ על קיו וכל הדברים האלה. אני לא רגיל לזה, אבל עכשיו אני נזכרתי פאקינג בטלפילד כאילו. בטלפילד זה כל המהות. זה מטורף, פשוט מטורף. ה-AK-12 אחי, אני אמרתי לך, זה פשוט OP פסיכודלי. נכון? זאת אומרת שנסגרים פה הסורגים? כן, נסגרו לה הסורגים, מה זה עם הסורגים? אתה יכול לשלוט בזה. זה כמו לפתוח מחולות, יש מין פאנל כזה שאתה עושה את זה. דרך אגב יש פה גם מעלית. מעליות. אפשר... כן, כן. בבטלפילד 3 לא היו מעליות, נכון? בבטלפילד 3... לא, מה פתאום? יש מעליות פה? אני זוכר שאנשים מעצבנים היו לוקחים את המסוקים, לוקחים לך מסוק שלם,
רק בשביל להגיע לגג. וזורקים אותו שם, וזה המעצבן. כן, נכון, ופה מנעו את זה, אמרו, כן, נשים על מעליות, ואז לא, שחקנים לא הרגישו את הצורך לבזבז מסוק רע בשביל להגיע לקומה שלישית של בניין. לעלות למעלית. האמת שפעם ראשונה ששיחקתי, יצאתי מפגר רצח, כי עליתי על מעלית, לחצתי על הכפתור של לעלות לקומה למעלה, ואני מסתכל על הדלת של המעלית איזה חצי דקה, ואז אני קולט שהיא נפתחה מהצד השני בכלל. אתה יודע מה שמתי לב, יש פה, אמור להיות פה איזושהי אפשרות לעשות סטרייף כזה שאתה להציץ מעבר, איך אתה עושים את זה? אתה פשוט עומד ליד פינה, ממש עומד על הפינה לזיק כזה, וזה יתן לך את זה כבר לבד. רגע, בוא נראה. זה לא ברט, זה M98B כזה. כן, זה M98B הרובץ אלפים הזה שמפוזר פה. אם אני לא טועה, זה היה הרובץ אלפים האחרון שאפשר לקבל בבטלפילד 3. וואו, אחי, זה one shot kill. או שהוא היה לו ממש מעט HP, למי שהראיתי בו. בטלפילד 3 שהוא היה one shot. קיצור, תנסה את מה שאמרתי לך, זה עובד. שמתי לב לזה האמת, לא ידעתי שזה יהיה ככה. שיט. מה שמעצבן זה שזה עושה לך אוטו-דיפלוי לבייפוד, ואז כשאתה עומד ליד איזשהו... זה משהו שגם היה בבטלפילד 3 דרך אגב, זה באג מעצבן. זה היה מציק ביותר, כי... דרך אגב, שים לב משהו מאוד חשוב נוסף. סימון של המוות. הסימון של המוות? מה זאת אומרת? שבעצם שמישהו רג אותך, בבטלפילד 3 זה היה קצת מעצבן, כי המסך שלך, היית בעצם רואה אותו בגוף שלישי כזה, סוג של גוף שלישי. עכשיו גם נניח אתה רואה כמה אנשים בגוש אחד, אתה בעצם מי שהרג אותך מסומן בכתום. וזה נחמד, כי אתה יכול גם לראות אותו עם אחורה אובייקט, עם משהו נכון, מסתיר אותו, כן, פשוט כן. אותו דרך. כן, אני התכוונתי ל... כשאתה, וואי, מה רציתי להגיד? בגלל שקטעת אותי, נקטע לי הכל. וואו. רציתי להגיד משהו. כן, לייזרים ופנסים, נרף מטורף. כבר הם לא עושים את הסינבור של בטלפילד 3, וכנל גם השמש, דרך אגב, אם מסתכלים על השמש. אלא אם כן הוא מכוון ישירות אליך. גם אז זה פי 3 פחות. זה לא סינבור מטורף כמו שהיה בבטלפילד 3. בבטלפילד 3 ברגע שעושים לך את זה, זה היה ממש מציק, והרבה פעמים היית מת בגלל זה, אבל עכשיו זה משהו, זה פיצ'ר נחמד, אבל זה לא פוגע במשחקיות, נקרא לזה ככה. לא יצא לי לראות עדיין פנסים, איך הם עובדים פה, אבל אני מניח שזה גם מאוד דומה. מאחוריך. בחוץ. תודה רבה שאתה אומר לי אחרי שאני מת. אני עשיתי לך דפלוי ובדיוק הוא הרג אותי, אז אמרתי אולי אני... אוקיי. בוא, בול בי. רגע. אין דפלורילייטור עדיין. נכון. צריך להשיג אותו. וואו, תוך כדי קפיצה, איזה רמבו אני. ברס. וואו, יש שם שתיים מאחורי המסעית. כן. שנייה, אני... וואי, אני כל פעם שוכח לעשות דיפלוי על הבן אדם, כי אני רגיל לשחק לבד. אני לא רגיל לשחק עם עוד בן אדם, אני כמעט לא יצא לי. הרבה זמן כבר. וזה המשחק הזה ממש החזיר לי את ה... וואי, האמת שכאילו... המשחק הזה החזיר לי את הדודה לשחק בבטלפילד, באמת. זה משחק שאני אשחק בו הרבה עכשיו, בוודאות. שים לב שאתה בן אדם עם הכי הרבה הריגות בכל הסרבר בעצם. כן, גם הכי הרבה מיטות אם אני לא טועה. אני בן אדם עם הכי הרבה כיסאות. כן, האמת שלא, אני מקום שני ויש שם מישהו עם 22. וואי, פאק. אתה יודע, זה קצת מעצבן הקטע של הסורגים, אני פשוט לא יודע, אתה מציק. גם משהו מוזר, אי אפשר לראות דרך הסורגים האלה, זאת אומרת אם יורים עליך וזה מעצבן, כי זה לא ריאליסטי בשיט, וזה כאילו, זה סורגי המוות. מי שיורד דרכם, זה לא חודר, אתה רואה דרך איזה רימונים, וזה לא... רואה כן, ורימון לא הורס את הסורגים האלה כאילו, אז... סוג של מחזיר אותנו ל... זה בסדר, הרגתי אותם אחרי שמות אותה. איזה כיף, תודה. עיקר שאני מת. לא עושה שאי אפשר לעשות... הנה, בוא אני אחם אותך, הרגתי אותו אחרי שמטת. יופי. זה עוזר לך? אבל אתה גם מת. כן, אז מה, עדיין. הרגתי אותו, נו, אתה לא מודד? נקמתי את מותך. לא אכפת לי. אוקיי. שיט, יש פה אנשים על הגג. איזה כיף גם המנ... מה זה המקום הזה? מה זה, קניון? זה מרכז שנחה, אחי, כן, זה קניון, מה? נכון, יש פה סינים. דרך אגב, משהו שמאוד מאוד שיפור. כאילו, זה הבדל משמעותי לדעתי. זה, מסתם זה גם תקציב שונה. שימו לב שבבטלפילד 3,
רוסים לא היו מדברים רוסית. הם כן היו מדברים רוסית. הם היו מדברים רוסית? הם כן, אחי. השפה הרוסית? אתה בטוח שלא? אחי, לא הם, שתיים מדברים במבטא רוסי. וואלה. אני שיחקתי פה עם הסינים, ושמתי לב שהם מדברים סינית. סינית תאורה. יש להם מבטא די מצחיק, צחקתי עם זה בהתחלה. מעניין למה הרבה ורוסים גם מדברים רוסית? לא נראה לי. לא. תראה, במפה היחידה שיש כאילו אין רוסים, אז אני לא יכול לדעת. אה, נכון. רגע, לא אמור להיות גם את פארסל סטורם בבטא? בסרבר ברוזר לא ראיתי אף מפה אחרת חוץ מזו. כן, מזר. כי לפי מה שהם הבטיחו אמורה להיות. וואו, איזה מגניב זה שאפשר לסמן. האש פה נראה טוב, אתה יודע? אתה יודע, דרך אגב, שמתי לב למשהו, קודם דרכתי על האש ובעצם ולא נשרפתי. אה, אוקיי, לא משנה. כן, בדיוק, בדיוק דרכתי על האש ובדיוק נשרפתי. לא, לא משנה. וואו, זה פשוט משחק טוב, וזה רק מפה אחת, כי אני מדמיין לעצמי מה זה המפות הפתוחות ומה זה ה... וואו, זה פשוט... אני מדמיין רק מה אפשר לעשות שם בקונקווסט ובכל המפות האלה. זה היה מגניב. ממש חסר הקטע של המפה. עליתי רמה. מה? אני לא... ואני שחקתי איזה 8 משחקים. ו... אני פרייבט פרסט קלאס, פתחתי דפיברילייטור. תגיד לי רגע, ב... בטלפילד 3, מה הייתה המפה הכי קטנה? בבטלפילד 3? לא, כאילו, אני מדבר איתך ב-TDM וכל אלה. בבטלפילד 3 הכי קטנה? המפות, לא, המפות של, של ה-Close Quarters היו הכי קטנות. אתה מדבר על הוונילה, כאילו, המפות מקוריות? כן. המפות המקוריות, אני חושב ש... לא, מטרו, אם אתה מסתכל עליה בתור מפה, מפת קונקווסט היא מפה מאוד גדולה. לא, לא מדבר על קונקווסט, אני מדבר בתור TDM. בתור TDM? לא, קנל זה הכי קטנה. במאה, כאילו, קנל זה ממש קטנה. אה, נכון, נכון, נכון. כן. יש שם קטע מעצבן מהמפסט, אבל עם כל המחולות באמצע, זה כאילו גיהנום כזה, אף אחד לא נכנס לשם, כולם נמנעים לי להיכנס לשם. כן, לא, דווקא אני הייתי, אהבתי להיכנס לשם, כי שם אתה משתפר ברפלקסים שלך, שם אתה משפר את ה-hand to eye coordination, מה שנקרא. זה המקומות שזה קורה בהם. אגב, שמתי לב לבאג מעצבן במשחק, ברגע שאתה נכנס למים, שזה מצד אחד באג, מצד שני זה חידוש. ואם נניח אתה קופץ למים, אז מנסת בגלל שקפצת מגבוה, אז אתה בעצם נופל ל... וואו. אתה בעצם נופל כמה שניות לתוך המים עמוק, למצב של צלילה, ואז עולה למעלה, כאילו... כן, זה לא נפילה מכנית, כאילו שאתה פשוט נוגע במים... נופל ומתחיל למצב של שחייה. אז אתה כאילו, קודם כל, יורד טיפה למטה, מתחת למים, ואז... אבל שמתי לב שהרצפה לבנה. צריך לתקן את זה, אני מעריך. שים לב שאין סופרשן. כמעט. עוד משהו מאוד חשוב ששמתי לב לב, בבטלפילד 3 סופרשן היה עניין גדול. פה זה משהו קוסמטי. נוב פרנדלי. כן, ממש. האמת שסופרשן זה משהו שהוא נוב פרנדלי, זאת אומרת, אם הורידו את זה, אז... זה... הרי מה, מה סופרשן עושה בעצם? הוא נותן לך תגמול על זה שאתה לא פוגע. לא, לא, אז... יש, יש סופרשן כאילו אסיסטס. סופרשן מבחינת... אני מדבר מבחינת המסך, מה, כמה זה מפריע לך. הסופרשן. מבחינת בונוס על זה יש, בוודאות. מישהו פה יורה עליי רימונים. שמעת? הרגת אותו? לא, אני שואל אם שמעת אותי. שמעתי אותך כן, אני פשוט כל כך מרוכז. אז זהו, אז בונוס על הסופרשן יש, אבל... הוא מינימה, הוא כאילו, לא, אני לא מדבר איתך על... 25 נקודות. אני לא מדבר איתך על הבונוס של הנקודות, אני מדבר איתך... על האפקט, בדיוק. כן, כן, זה מה שחשבתי, כן. האפקט מאוד, הוא כאילו... גאודן כזה. כן, הוא פה הוא בקושי מורגש, כאילו זה נהיה... בנושא הזה אני דווקא די אוהב את זה, כי אני חושב שזה כן מתגמל אותך על זה שאתה יודע לכוון, יותר מאשר על זה שאתה לא יודע לכוון. הוריד אותי, זה זין. אני אוהב ש... הגג במפה הזאת זה נקודת שפיטה מטורפת. נכון. בוא תעלה למעלה. איך הגעת למעלה, יבוט? בפנים, נעליתי במעלית, לחצתי לכפתור. איפה המעלית פה בכלל? זהו, זה משהו שלקח לי קצת זמן למצוא, כי... קוסמק. איפה המעלית? זהו, לא משנה, אני כבר מת. בוא נעלה ביחד. בכל זאת, איפה המעלית? יש מסדרון כזה. מאמין שזה לכיוון של הסורגים שם. וואו, מה זה?
זה הנשק שלי. מה, מאיפה? מצאת אותו? זה טוטה, כן. אני גם חייב להתחיל לחפש. מה, אני עוד... הוא עוד שנינו, כן. רגע, איפה המעלית הזאת? בוא תכוון אותי, אני חייב להראות את זה בסרטון. זהו, שאני לא יודע, פשוט הסתובבתי ומצאתי אותה. זה בצדדים. באיזה אזור? של A, B, C, מה? C, C, מן הסתם. זה הגג היחיד שאפשר לתת לו פה. דרך אגב, התכופפות זה משהו שמאוד עוזר במשחק הזה, זה מזכיר מאוד קונטר סטרייק בנושא הזה. כשאתה מתכופף אז אתה, יש לך שיפור מאוד גדול לדמג' וגם, בקיצור זה יותר טוב מאשר רגיל. זאת אומרת, לרוץ ולראות או לעמוד ולראות. מישהו יורה בי מלמעלה. מישהו יורה בי ואין לי מושג מאיפה? מלמעלה, זה למעלה. אוקיי, קלטתי אותו. מוכר מדי. ננסה למצוא את המעלית הארורה הזאת. אם יש לך אפשרות לא למות כדי שנעשה לך דפלוי, זה נוח. אז יש מצב שהיא בצד השני, אבל היא באיזשהו מסדרון צד כזה. וואו. כאילו ממש בחור. אני מרגיש מפגר כי אני רץ פה ומחפש את המעלית במקום להרוג אנשים. אני עכשיו פורץ את A. תשמע, יש פה מאוד... יש פה הרבה מאוד מקום לשיתוף פעולה, זאת אומרת, אם תשחק פה בתור חוליה, יש לך ממש יתרון ענק על כל שאר השחקנים. חוליה אתה חצי קבוצה, תשמע, זה... מה זה חצי קבוצה? יש פה 32 שחקנים, אתה לא חצי קבוצה. הגלו פה את הגודל של החוליות, זה 6 עכשיו. כן, 6? 5. 5? 5, תקרא. לא, 6. חמש, כן, חמש. חמש. איזה מגניב זה הפתיחה וסגירת מחולות? אפשר לעשות את הדבר הזה כמו בסרטון, שאתה זורק רימון ואתה זורק... לא אחי, אתה לא מבין. איזה בוט אני. וואי, אני אשים את הדיפיברילטור, בוא נראה איך הוא עובד. אוי, חיו אותי. חבר'ה, חיו אותי בפעם... ואני מת. לא משנה. וואו. תקשיב. דרך אגב, שמתם לב, החבילות החייאה וחבילות אמו, כאילו חבילות, נראים הרבה יותר מציאותיים, הם קטנים כאלה. כן, כן, זה כמו תחבושת אישית, נכון. כמו תחבושת אישית, והאמו זה פשוט פאוץ' קטן כזה שיש בו כאילו כלים, אתה מבין? כן. זה ממש יפה, כאילו, זה עצבן אותי, הייתי רואה גוש גדול ומעבר, אתה מבין? זה לא היה כזה מפעי, ראיתי אותך והרגתי אותך. אותי בטוח, לא? לא, לא אותך? אותי דקרו עכשיו, בתוך הגב. כאילו מאחורה. אהבתי שאי אפשר לעשות את הקאונטר נייף בדקירה מאחורה. זאת אומרת, כשמישהו דוקר אותך מאחורה, אתה לא יכול לעשות את זה, ונתקע לי המשחק משום מה. היה אפשר לעשות את זה קודם? ב-F3? לא, ב-F3 אי אפשר. אבל כאילו, אמרו שיהיה אפשרי לעשות את זה, ולא עשו את זה. ועכשיו לא, לא עשו את זה, כן. אני אוהב שלא עשו את זה כי... ויש לי באג שאני לא רואה כלום במסך, כאילו פשוט דקרו אותי ואני תקוע. אז כנראה שזה יהיה סוף הסרטון שלנו, גם ככה הוא ארוך. זה אחלה סוף לסרטון, האמת. כן, אחלה סוף לסרטון, כי בכל זאת זה בטא בסופו של דבר, ודברים כאלה קורים. לא, כי זה העלה אותי חזר למקום הראשון. אוקיי. אז כן, זה המחשבות הראשונות על בטלפילד 4. בהמשך אני אוציא כל מיני דברים שנוגעים יותר לאיך איך הנשקים פועלים, מה יותר שווה לקחת, כל המדריכים וזה, זה יתחיל לעלות פה שוב פעם ואני ככה, אני אתחיל להיכנס לתוך המכניקות הקטנות של המשחק יותר ומשהו שהוא לא רושם ראשוני נקרא לזה. אז כן, אם נהנתם, סמנו שאהבתם וזהו, נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי, אריאל, אתה רוצה לאחל יאללה ביי לכולם או ש? יאללה ביי לכולם. יאללה ביי.